אנחנו נמצאים ברחוב, יש לנו תחנה בצד שמאל, תחנה בצד ימין. מהי התחנה שלנו? איך אנחנו יודעים מה התחנה הנכונה? איך פותרים את זה, איך ניגשים לבעיה כזאת? יש לנו קהילה. קיבלנו המלצה מאחת מהמשתמשות שלנו. נוסף שאני צריכה למוביט. בואו ננסה את זה. בתקופה, ב-iOS 11, אפל השיקה איזושהי פלטפורמה שנקראת ARKit. augmented reality, מציאות רבודה. איך אפשר להשתמש בדבר הזה לעזור למשתמשים שלנו? החלטנו לעשות אינטגרציה של הטכנולוגיה הזאת ולשלב בתוכה מידע מהסביבה על ידי שימוש במצלמה ולשלב את זה בתהליך הניווט שלנו ולעזור למשתמשים למצוא את מה שהם מחפשים. בואו נראה איזשהו דמו קטן. אני אבחר פה איזושהי נסיעה בתל אביב. נתחיל את הלייב שלנו. ואנחנו רואים שיש לנו כפתור חדש, show me. כשאני לוחץ על show me, אני מקבל מפה. המפה הזאת מציירת את המסלול, לאן אני צריך. צריך להגיע לתחנה הזאת. אבל איך אני מתמצא למרחב? אם אני ארים את זה, אני מודע לסביבה, אני במפה, רוצה לראות שוב, אם אני בקרוב, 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 אני בקרוב